לא, אני אגיד לך מתי לעשות את זה, אוקיי? כן, לא. איפה לא? איפה לא? אני גם משתה לנצח. עכשיו? עוד לא. מתי שאני אומרת עכשיו? עוד לא. עכשיו? עוד לא. עכשיו? כן, בכולם. את כולם נועה. רק נועה, רק נועה. רק נועה. חזק נועה. חזק. מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנועה. יום יום הולדת, היום יום הולדת לנועה. חג לה שמח וזר לפורח, היום יום הולדת לנועה. חג לה שמח וזר לפורח, היום יום הולדת לנועה. מה עושים אחרי הבוכלי? רגע, יש עוד עוגה. אני מאמיני. יש עוד עוגה. אני מאמיני. לא עוגה, זאת הפרד, זאת שלי ושלך. זה הסון שלנו. אני שמעתי אבקש מה. אני מאמינת את זה. גם אני את זה. אבל אם אתם לא רוצים עוגה עם אצבעות, אז לא נכניס אצבעות מתחת לסכין. זה מאמיני. שאלי חינה. למעשה, אני אשמח אם תוציא אותה. אני חושבת שבמטבח העניין הוא שתמר ביקשה כבר מהמיני, אבל אנחנו נחצה את המיני. לא, לא מאמיני. אנחנו נחצה את המיני, בסדר? גם אני רוצה את המיני, טוב? מה, אתם חושבים שלמיני, במיני הצבעי מאכל יותר טובים מהצבעי מאכל שבמיקי? אני רוצה מיקי! אני רוצה מיקי! מה מכונה? וואי, מה זה, דברים טובים? מגש? שראש? אני מאמיני! רק מקומי איטלי? לא, איזה? לא. אכלת אותה, אורי. תגידו לי, מה זה הפיקושים? אני רוצה את זה! אני מאמיני! אני מאמיני! אתם רוצים אותו? בגלל שאתם רוצים מהסיור,